ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרת מסילת ישרים של הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו. בשיעור האחרון הפסקנו בפרק 19, אנחנו בביאור חלקי החסידות. דיברנו הרבה על חסידים אמיתיים, מה נחשב חסיד לפי התורה, לפי מאמרי חז"ל, לעומת מה שהיום בחברה קוראים חסיד. זה שני דברים, שמיים וארץ, כן? כמובן שיש כאלה שנקראים חסידים היום שהם גם כן מתקרבים לרמה הזאת שמדובר פה בחז"ל, מה זה להיות חסיד. אבל זה שאדם יש לו זקן או מלבוש מסוים או אוכל אוכל מסוים או שקורא לעצמו בשם מסוים, זה לא אומר שהוא עונה על הקריטריונים של התורה, כן? לא לטעות. גם מי שלא נראה כביכול מה שקוראים חסיד, יכול להיות שדווקא הוא במדרגת חסיד, שהוא לפני משורת הדין, הוא מעל ומעבר לדרישות של הקדוש ברוך הוא, אז אדם כזה מגיע למדרגת חסידות. עכשיו אנחנו מבארים את חלקי החסידות. השיעור האחרון סיימנו לעולם, זה מאמר חז"ל במסכת ברכות עמוד י"ז, לעולם יהיה אדם ערום ביראה. ערום בעין זה מה שנקרא באנגלית סניקי, כמו נחש, ערמומי. עכשיו ערמומי זה יכול להיות מילה רעה, שאדם מנצל את זה לגנוב, לרמות, להונות אנשים, זה נקרא ערמומי. ויש כזה דבר שאדם שהוא ערום, הוא ערמומי נגד היצר הרע שלו. היצר הרע הוא הרי אלוף הערמומיים, אין אחד יותר ערמומי מהשטן. אז איך אומרים, בתחבולות תעשה לך מלחמה. כשאתה רואה שהאויב שלך ערמומי, אתה חייב להיות לפחות כמוהו ערמומי, אם לא יותר, אם לא אתה מפסיד. כן, כמו שבמלחמה הרבה פעמים יש תרגיל ידוע, שעושים תרגיל הסחה לאויב. מה הפירוש? נגיד שהולכים להתקיף איזה מקום, או שמותקפים על ידי האויב. אם יודעים שהאויב בדרך להתקיף, אז משאירים קבוצה קטנה של חיילים, נאמר 10 חיילים, אמן, 10 חיילים, ואז הם באים, 100 חיילים של האויב באים, ואז הם רואים כאילו 10 כאילו מבצרים אותם, כן, נותנים להם, זה הכל מלכודת, כי הצבא הגדול, הם מתפרסים ברכה, איך שאלה הגיעו, אז הם מקיפים אותם וטופחים אותם מאחורה, אין להם לאן לברוח. יש להם אש מפה ומפה, הם כולם מתים. זה תרגיל ידוע. או שלפעמים שולחים חוליה אחת מצד אחד, והם באים 5-6 חיילים עושים רעש, סתם איזה טנק 2, אז כולם הולכים לשם, ואז אלה באים, כובשים להם את המקום, משתלטים להם על הכל, ואז יש כל מיני תרגילים. אם אתה לא חכם במלחמה, לא מספיק שאתה חזק ויש לך נשק טוב. חוכמה היא התכסיסים. אם אתה, יש לך תכסיסים. אז אותו דבר עם היצר הרע. היצר הרע שלך הוא שועל ותיק. הוא כבר הפיל מיליארדים. עובד על כולם. שולט בכולם. כל התאוות בידו. כל הכסף בידו. כל הצבעים של העולם הזה. כל מה שהולך, הכל בידו. אתה יכול לנצח אותו? אלא תנצח אותו רק בדרך ערמומית. כן? למשל, בואו נראה כמה דרכים שהרמח"ל מביא כאן. דבר ראשון ככה, הוא מדבר על יראה. יראה אמיתית היא יראת הרוממות שזכרנו. יש כמה סוגי יראה, יש יראת החטא. עוד מעט נראה בפרק 23, פרק 24, הרמח"ל מדבר על שני סוגי יראה. יראת העונש ויראת הרוממות. הלשון של הרמח"ל מבהילה. הוא אומר, היראה הראשונה קל מאוד להשיג אותה, קל מאוד. מה זה קל מאוד? כי כל אחד יכול ברגע להשיג אותה, ככה זה נשמע. מה זה? יראה מהעונש. היום אחד ממאה אין לו יראה מהעונש היום. שהם עושים, חוגגים, שכבר מזהירים אותם, כך וככה יהיה עונשך, נסתדר, יהיה בסדר, השם יבין אותי, נולדתי בקיבוץ, תירוצים יש בלי סוף, אין יראת העונש היום. בודדים יש להם יראת העונש. זה יראה הכי נמוכה. רמח"ל אומר, היראה הזאת ראויה לנשים, לילדים ולעמי ארצות. זאת אומרת, כאלה שלא לומדים תורה, לא לומדים גמרא, תלמוד, מוסר. אז נשים שומעות סיפורים קצת, קצת הלכות, קצת חומש, בסדר, מה אתה מצפה? ילדים, מה הם מבינים? למדו כמה משניות, בסדר. עמי ארצות, אלה שהם בביזנס כל היום, הם גם לא לומדים. אבל אחד שמונח חזק בתוך התלמוד, בתוך התורה, הוא, איך אומרים, בן תורה, אחד כזה, מה זה עירת העונש בשבילו? זה בושה. הוא צריך להגיע לעירת הרוממות. מה זה עירת הרוממות? שהאדם רק מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, מתעלף. על המקום. כמו שהנביא אומר, אם הקדוש ברוך הוא היה פותח את השמיים לשנייה, כל ההרים היו נוזלים כמים. מרוב יראה, פחד מהשם.
כן? זאת אומרת, אנשים לא מבינים מי זה השם. לא מצליחים להיכנס לעומקם של דברים, להבין מה זה בורא עולם, שברא את כל העולמות, ועולמות של רוחנים, ומלאכים, ומרכבה, ונצח, ומה זה בריאת הזמן. אין לנו מושגים בזה בכלל. אנחנו קצת מבינים אחוז בכל דבר בקושי. לכן קשה מאוד לאדם לראות, אבל כשאדם מחבר את הכל ביחד, כמה שהוא מתמיד ומעיין על החיים, יש לו פתאום קנה מידה עם מי אני מתעסק פה. למשל, אני נכנס לך לחנות קליינט, מסתכל עליו, מה הוא לובש? בגנים רגילים, מכנס קצר, נעלי אצבע, אני יודע מה, לא רואים עליו איזה משהו מיוחד. אז אתה משרת אותו, נגיד הוא בא לקנות חליפות, אומר לך כמה זה עולה, אתה אומר לו $200, כמה זה 300. שאל 4-5 שאלות, אתה מתחיל כבר לאבד את הסבלנות אליו. אחרי, נגיד שהוא כבר חצי שעה, הוא מחטט בחליפות, שם אחד בצד, שם, מחזיר, מוציא. אתה כבר אומר לעצמך, איך אני כבר מתפטר מהקליינט הזה? פתאום בא מישהו, לוחש לך, אומר לך, אתה יודע מי זה הקליינט הזה? זה בן של ביל גייטס. מה קרה לך בפנים? 180 מעלות. סניור, אדוני, בבקשה, מה, כן, אפשר, מה אפשר לצלך? אפשר קפה אולי? יש כאן מסעדה טובה, פתאום מה, מתחנף אליו וזה, והוא אומר לך, רגע, תוריד לי את האומי, כן, כן, אדוני, מה קרה? הבנת, עם מי אתה מתעסק? ברגע שהבנת מי, הכל משתנה. שלא מבין עם מי אתה מתעסק, אתה מתעסק עם סימן שאלה, כמו רוב האנשים לצערנו היום בעולם. מבינים, יש בורא לעולם, אבל זהו, השכל שלהם מוגבל. אבל אלה ענקי הרוח, כמה שהם היו יותר עולים מעלה ברמות הרוחניות, כמה שהם נהיו יותר גדולים, הם יותר רעדו מהשם בעירת הרוממות. אתה מבין מזה שאין כזה דבר שאדם הגיע למדרגה ואני בסדר, אני פטור. להפך, אין כזה דבר שלום עלייך נפשי. אפילו במדרגות הכי, משה רבנו עד, הקדוש ברוך הוא פתח לו פתחה של גיהנום. התחיל משה רועד, כתוב. ועד שלא השם אמר לו, תירגע, אתה לא תיכנס שם, אז הוא לא נרגע. ויעקב אבינו ישן בהר המוריה, האבנים ככה מתחת לראשו, השם בא לו בחלום, מלאכים עולים ויורדים, שער השמיים, השם אומר לו, ליעקב אבינו אני אשמור עליך, אני אגן עליך, אני זה וכולי, כל איזה יופי של נבואה נותן לו בחלום, וכתוב שיעקב אבינו, ויקץ יעקב משנתו, ויירא מאוד, ויאמר, השער הזה שער השמיים, התחיל יעקב אבינו לרעוד, מה אתה רועד? הרגע השם נתן לך פוליסת ביטוח, אתה מסודר לכל החיים, ישמור עליך, יגן עליך, מה עכשיו אתה רועד? עד עכשיו רעדת, אני מבין, עכשיו כבר בא, אמר לך בחלום, אתה צדיק, אני אוהב אותך, אני שומר עליך, ישר מסיבת עיתונאים, רבותיי, יש לי הודעה לציבור וזה, אני הנציג של השם, הוא בא אליי בחלום, או תשמור את הסוד לעצמך, אבל אתה, איך אומרים, אתה מסודר. מה רואים מפה? שיעקב אבינו פתאום מבין, זה שער השמיים, זה המקום הכי קדוש בעולם, ואני ישנתי פה? לא העניין של עונש, נראה, השם לא כעס עליו בחלום. למה לא, אני אניש אותך, איך אתה מעיז לישון פה, זה המקום של עקדת יצחק, פה הסבא שלך הביא את אבא שלך לשחוט אותו, כלום לא אמר לו, זה לא חלק מהחלום. אבל הוא מהירת הרוממות שלו, שהבין מי זה השם, הוא התחלחל. הבנתם את הנקודה? לי עונש, אני תמיד אומר, העונש זה לקטני אמונה, לכאלה, נו, אז זה עונש, השם נתן את העונשים כדי לדרבן אותך. אבל באמת אדם גם אם השם היה אומר לו, אתה פטור מעונש, אין אצלך עונש, תירגע, אין. רק מעצם ההבנה מי זה השם, האדם היה צריך לראות. ופעם באמת היו אומרים, למשל, שהיו נכנסים לבית המדרש, היו רועדים, מה? בבית השם, אנשים היו רועדים. היה להם יראת משהו נוראית מהבית הכנסת. אבל היום אתה בא, נכנס, מדברים, צוחקים, התורה פתוחה, מדברים פוליטיקה, מדברים שטויות, מדברים בחירות. אתה נורא והיום. זה מראה לך שאנשים לא מבינים עם מי הם מתעסקים. בגלל זה הם מזלזלים. זה לאו דווקא מרוע. זה גם לאו דווקא מטיפשות. זה פשוט לא מעיינים. לא מעיינים לעומק מה חובתו של האדם בעולמו, כמו שהוא מתחיל את הספר, כן? אז אומר לך הרמח"ל, העירה האמיתית, שהיא עירת הרוממות שזכרנו, הכוונה שהזכרנו, שבה תלוי הכבוד המתקרב אל חיבוב האהבה. יש הרבה אנשים חיים בדמיונות בדור הזה. אני חזרתי בתשובה מאהבה, לא מהפחדות. איך אומרים? סיפורי סבתא. הוא ככה חושב, אבל הוא מדמיין. למה? אנשים בכלל לא מבינים מה זה מדרגה של אהבה. אברהם אבינו רואים בתורה מה זה אהבת השם. הולך, רץ לשחוט את הבן שלו 5 בבוקר,
מבינים מה זה אהבת השם. דוד המלך, תקראו תהילים, תראו איזה אהבה הייתה לו להשם, פי מיליון ממה שאדם יש לו לאישה, שהיום זה האהבה הכי חזקה שיש בעולם, אהבת גבר לאישה, שאנשים עושים דברים קיצוניים, אנשים עד כדי מוות, כדי לא לאבד אהבות, אובססיות, שרואים היום איזה כוח יש לאהבה, אנשים מפסידים בתים, מפסידים כסף, מפסידים בריאות, עושים שטויות, משתתים, מתבייזים בכל העולם כדי לא לוותר על איזה אהבה, כל מיני מעשים קיצוניים. אז תארו לכם שזה לא אפילו אחד חלקי מאה מהאהבה שדוד המלך היה לו להשם. תראו איזה אהבה, איזה כיף, איזה כיף להיות מאוהב במקום באישה בהשם, שזה פי מאה יותר חזק. זה מדרגות שאין לנו בכלל השגה בהם, כי כל מה שאנחנו עושים זה מאילוץ, כי לא נעים, מה, השם אמר לשמור שבת, מה, אני אגוי? זה לא נעים, זה לא, אין פה אהבה, וואו, אני כל שנייה רועד מאושר. אתם מכירים נער בן 17 שהכיר נערה בת 16, זו אהבה ראשונה של חייו, כל צלצול בטלפון נחורץ, קופץ, אולי זה היא. תאר לך שהיה לנו כזו אהבה להשם. איזה כיף היה החיים. 60, 70 שנה, כל רגע אתה שוגה באהבתך. אבל היו כאלה אנשים. Yeah, עד היום יש כמה כאלה. אבל היה רב בן ציון אבא שאול כזה. כל העמקות שלו בתורה והאהבה שלו להשם, סטייפלר, היו, ברוך השם. וזה בדור שלנו, סימן שאפשר, זה מחייב את כולנו. אני מכיר כמה גויים כאלה, שהתגיירו, כן. עדיף שלא, בגלל שזה מוקלט, בסוף אפשר לשאול. אז אומר ככה, אז הרמח"ל ממשיך, אומר ככה, מה שאין כן יראת העונש, שאינה העיקרית, ואין מעלות המידות האלה נמשכות ממנה, זה לא מדרגה גבוהה, זה, נו, הלוואי שלכולם יהיה את זה היום בדור הזה, כן? אבל בזמנם, לפני 250 שנה, איך הוא אמר? בפרק 23 הוא יגיד, נשים, ילדים ועמי הארצות. כלומר, כאלה שלא מונחים עמוק בתורה, עירת העונש בשבילם זה טוב. שגבר יגיד לשתות זערי, שלא ייצאו שערות רושך מתוך הכיסוי, זה מה, זה נורא וזה, אז היא מבינה שעונש, אז היא מבינה, קל לה להבין. אותו דבר ילד, זהר, אם אתה תעשה כך וכך, אני אקח את האופניים. אז הוא מבין. מה הוא מבין הילד? מה, תתחיל להסביר לו עכשיו מה קורה בעולמות העליונים מהמעשים שלו? הוא לא מבין. אותו דבר איזה איש עסקים. מה הוא מבין עכשיו לעומק של עולמות רוחניים? אז אתה מדבר איתו בשפה שהוא מבין. תפסיד מיליון דולר בביזנס, הוא מבין. כן, תלך בנקרפט, הוא מבין. זה הנקודה. רב ענן, הגמרא מביא עכשיו כמה דוגמאות. במסכת שבת קופיוטט, רב ענן לביש גונדה. היה מתלבש בבגד שחור מיוחד לכבוד שבת, כמו איזה חליפה כזאת. שיהיה ניכר יותר כבוד השבת ולובשו בו בגדים נעים. זאת אומרת, למשל אדם הולך לדייט, אז הוא מתלבש בבגדים הכי יפים שיש לו, הוא מכבד את זאת שהוא נפגש איתה. כן, למה? כי זה חשוב לו. אם הדבר חשוב לו, הוא מתלבש יפה. אם האדם עכשיו אח שלו מתחתן, הוא בא בג'ינס קרוע וסנדלים, בארץ הכל יכול להיות, אבל בעיקרון, זה לא, באמריקה זה לא יקרה כזה דבר. גם אם אתה תבוא לחתונה של איזה חבר רחוק, אבל לאחיך כבר תבוא, כי זה כבוד המשפחה, כן? שיש שבת, שזה אותי ביני וביניכם, בטח שתלבש את הבגדים הכי יפים. תכין את הנעליים, תכין, לא בגלל שאכפת לך מה יגידו על הבגדים שלך, זה לא מעניין אותך. אלא לכבוד שבת, גם האוכל, גם כל מיני דברים שאתה עושה לכבוד שבת, כן? וכן אסרו לקבוע סעודה בערב שבת, יום שישי מאוחר מדי, 3, 4, 5, 6, מה אתה יושב אוכל, שבע, עוד 3 שעות, אתה חוזר מבית הכנסת, יש קידוש, סעודת שבת, אדם מתענג באוכל, שותה יין, אוכל בשר, דגים, אז לא בגלל הנעת הקרס, כמו רובנו, יש לנו הרבה, אמרתי לכם, דמיונות. למה אתה אוכל כל כך הרבה, משה? שבת? עונג שבת? עונג הקרס, זה לא עונג שבת. אבל יש כאלה שבאמת לכבוד שבת. אתה רואה, זה לא, אוכל לא מעניין אותם כל כך. להפך, מהדרים בשולחן, סלטים, צבעים, דברים. אני הלכתי להשאיר אחד, לעשות אצלו שבתון, איזה מיליארדר אחד, מפורסם. כל שבת יש לו איזה 70 אורחים בשולחן, יש איזה 5-6 משרתים. ואשתו, למרות שהיא איזה ליידי עם ככה, עם איזה 100,000 דולר תכשיטים על כל יד, היא תורחת הרבה לכבוד השבת, עם חנקת החסות בעצמה, את הזה, לכבוד שבת, מאוד מכבדים, הזוג המיליארדרים האלה מאוד מכבדים את השבת, ואוכלים בכלי זהב, צלחות מזהב, כוסות קריסטל עם זהב, אז הוא היה בא, אומר לי,
היה סעודה שלישית והיה בר כזה, והיה שם, לא יודע, ראיתי שם בצד צלחות כאלה, מנייר כאלה יפות. אמרתי לילד, אני אביא קצת אוכל בצלחת מנייר, מה אני אביא לו עכשיו? קוס של $2,000, הוא יפיל את זה, ישבור, יהיה לו נעים, כן? מהר הוא רץ, העשיר, שבת. אמרתי לו, little boy, מה, הוא היה בן שנתיים הילד אז. אמרתי לו, he doesn't understand. אומר לי, no, זה לא בשבילו, זה שבת. מהר לקח את הזה, הביא קוס חדשה, וזה לא אכפת לו, שישבר הקוס. אז למה? הוא עושה כבוד לשבת, מעלה יפה, כן? כל המכבד את התורה, כולו, גופו מכובד על הבריות. כולם מכבדים אותך, מידה כנגד מידה. אתה מכבד אותי, כולם יכבדו אותך. איך מכבדים אותי? מכבדים את התורה שלי. למה צריך לכבד תלמידי חכמים? בגלל כמה כסף יש להם בחשבון בנק? לא, רבי חנינה בן דוסה בקושי לחם היה לו. גם זה לא היה לו, אכל חרובים. וכיבדו אותו כולם, כי היה חכם גדול. בירושלים של הדור הקודם, גדולי החכמים הכי גדולים היו עניים מרודים, מה היה להם? קצת אוכל בדירה קטנטנה, מיטה מברזל, חזון איש, מה היה לו? מיטה מהסוכנות, בית קטן בבני ברק, האיש הכי חשוב בעולם, חפץ חיים, עשו עליו כתבה 1930 בניו יורק טיימס, הרב היהודי הכי גדול בעולם גר בבקתה עלובה שאין דוגמתה. הבנתם? הגויים התפעלו, היום מדברים בזלזול, אז אפילו הגויים הבינו איזה ענב. אז כל הכתבה היה קידוש השם, הנה אחד שהוא לא רודף בצע. הוא המנהיג של העולם היהודי וחי בבקתה של הומלס. הבנתם? לא כמו היום, 10 מיליון, 5 מיליון, זה, תמכור את הדירה, תביא לי 126,000 דולר, 15 פעמים חי, כל אחד תובע בכסף וקונה לעצמו דברים, מה שהולך השחיתות שהולכת היום, כל שבוע מביאים איזה בבא חדש בחדשות, זה יש לו 100 מיליון, זה יש לו 50 מיליון, שחטו ורמסו את היהדות ברדיפת בצע שלהם, העיקר עושים כל היום ככה עם הסקנים ועושים ככה עם הידיים, וגם החילונים מעשו כבר בהשם ובתורה, אוי להם יום הדין, כל הנוכלים האלה, אוי להם. ועושים תנאים, ואם לא תמכור, אני אקפיד עליך, אני אקלל אותך, ונטיל עליך כללה, רשעים שאין דוגמתם אלה, זה ערבי חמאסניק יותר טוב מהם. למה? הוא שונא ישראל, יודעים להיזהר ממנו, אבל אחד שבא עם איזה גלימה ועושה את עצמו מקובל, והפשוטי העם סומכים עליו, ובאים ונותנים לו את הקצת כסף שהם חסכו, הוא לוקח את זה והולך, אני לא רוצה להגיד לכם לאן הוא הולך עם זה, זה יש יותר רשעים מאלה, תגידו. מה זה, זה מה שקרה היום, אני יודע מבפנים, אני יודע, אני אומר לכם, כי אנשים באים לפקוט לי על מה שעשו להם, ותאמינו לי, השמות הכי מפורסמים, לא רוצה להגיד פה ליד המצלמה שמות, אבל חלקם כבר לא בחיים אפילו יותר, שעושים את זה לאנשים, רדיפת בצע זה דבר נורא, אתה גם יכול לדעת הרבה תורה, אבל אם אתה רודף בצע ולא תיקנת את המידה הזאת, כל דבר אתה מתת את התורה לטובתך. כל דבר, מה אני יכול להוציא ממנו עכשיו? מה זה? תגיד, יש לך עסק, או יש סגולה, נעשה לך ככה, נעשה לך תיקון נפש, נעשה לך $180,000, זה, אתה... זה מה שקורה היום. הבנתם מה קורה פה? לכן, הדת מתבזה. מה? זה הדת? איפה זה כתוב בתורה שככה מתנהגים? אבל האנשים, אנשי העמך, הם לא מבינים מה התורה ומה... הם לא מבינים שהתורה לא נמדדת לפי היהודים. אלא התורה היא גוף בפני עצמה, והיהודים זה עוד דבר. ולפעמים היהודים הם כמו התורה, ולפעמים רחוקים מאוד מהתורה, ולא שופטים את האדם לפי המראה החיצוני שלו, אלא אדרבה לפי היושר שלו, לפי הממון, הונאה, כל הדברים האלה לא עלינו, אף אחד לא מושלם, לא להבין אותי לא נכון, אין מושלמים, אתה מחפש מושלמים תתאכזב, אבל כולם מבינים על מה אני מדבר, יש איך אומרים, לכל עבירה יש גם את גבול הטעם הטוב, שאתה כבר עובר את הקו האדום, אז כבר כולם מבינים, זה כבר שרח לגמרי, פה אתה נופל, שם אתה נופל, כולנו בני אדם, אבל יש שיטה גם, לפעמים יש אדם פעם מעד, פעם בעשר שנים, הייתה לו, נו בסדר, אדרבה, זה מראיה שהוא צדיק, שהוא לא נולד מלאך, הוא גם נופל לפעמים, אבל בשיטה, 10, 15, 20 שנה, מהבוקר עד הלילה בשיטה, מה זה זה? ואף אחד, לא, אף אחד גם לא רוצה לעצור את זה, פוחדים, כולם פוחדים, לשון הרע, לשון הרע, פוחדים לדבר, זה רק מתרחב, ועוד יותר פריירים נופלים במלכודת, זה מה שקורה היום. אסור, מה אסור? חייבים לפרסם, כתוב בגמרא, מפרסמים את החנפים מפלי חילול השם. מי שיודע על אלה שהם מתחפשים לצדיקים, שחושבים עליהם שהם צדיקים והם באמת רשעים, אחד שיודע מבפנים, עובד שם,
עושה את ההפקדות, רואה מה הם עושים, רואה איך הם מדברים, רואה איך הם משקרים. מי שיודע את זה מבפנים, שומעים? מי שיודע מבפנים חייב לפרסם את זה. למה? כי אחר כך שאותו בבא יקבל סרטן ויעשו תפילות לטובתו בכותל ויביאו 5,000 אנשים לקרוא תהילים וכולם יגידו, איפה הצדק? מה, כזה צדיק מת? מה, הוא מת כמו אחד שרצח, זה מת מסרטן, וזה אותו דבר, אז איפה השם? כולם שואלים. מה, גם מי שפוחד להגיד את זה בכל רם, הוא שואל את זה בלב. איפה הצדק? מה, כזה רב חשוב מת אותו דבר כמו הרוצח ראש המאפיה? אז מה אנשים אומרים? אין צדק, אין דין, אין דיין, בשביל מה להיות דתיים? אם זה היה מפרסם לפני, רבותיי, זה לא צדיק, זה רשע כמו הראש המאפיה, אם לא יותר. כי ראש המאפיה יודעים להיזהר מנו בסביבה בורחים, שלא יבוא יבקש פרוטקשן. אבל מזה, לא רק שלא בורחים, מנו רצים אחריו למלכוד את דבש שלו, כן? אז אם הוא היה מפרסם, קודם כל היה מציל אלפים מלהפסיד את ממונם, צדיקים, מסכנים, תמינים. וגם עכשיו שקרה לו מה שקרה, אף אחד לא היה מתמרמר על השם. היום מתמרמרים על השם בגלל שהוא לא גילה. הבנתם? אז לכל דבר יש הלכה. בכל אופן, מי שמכבד את התורה מכובד על הבריות. אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה אחאב למלכות 22 שנה? הרי הוא היה מלך רשע גדול, הוא ואשתו עוד יותר. כן? לפי שכיבד את התורה, רשע רשע, אבל תורה אני מכבד. בתורה, הכנסת ספר תורה, פתיחה, עושה כבוד. כן? שניתנה ב-22 אותיות. יש 22 אותיות, שנה מלכות כך על כל עוד שיש בתורה. חיבדת את התורה, 22 שנה תהיה מלך. ורשע גדול. ולא רק זה, עבודה זרה, והוא היה מנצח במלחמות. על הוא, כל העולם הוא היה... כן, הוא מנצח בכל המלחמות. שואלים, איך הוא ניצח אם הוא היה כזה רשע? תשובה, היה אחדות בדור שלו. כל הרשעים, הוא והצבא שלו וכולם, היה ביניהם אחדות. שהרשעים יש ביניהם אחדות, הם יותר חזקים מצדיקים שלא מאוחדים. כך 10 גדולי הדור, אחד זאב לשני, פוליטיקות, זה אשכנזי, ספרדי, חסיד, דבר יידיש, לא מדבר, ציוני, נציוני, כולם נגד לכולם, ותיקח 10 ראשי מאפיה, 10 ראשי מאפיה נגד 10 האדמו"רים, המאפיה יביסו אותם. כי אחדות זה מעל הכל. זה אנשים לא מבינים. הנה, אחאב זה ראיה, זה יש לך הרבה גמרות, יש איזה 100 גמרות כאלה שמראה, שואלים באגדה, אילו הביאנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. איזה דיינו. כל העולם הזה זה של התורה. כל היציאת מצרים, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. איך אני אלוקים שלכם? על ידי נתינת התורה. מה, בלי תורה אני יכול להיות אלוקיכם? אז כל זה היה בשביל זה. אז מה זה הביא אותנו עד לשם ולא נתן לנו את התורה? זה כמו עכשיו הלכנו 10 שעות במדבר, הגענו לבאר ולא מוצאים עכשיו מים. מה היה שווה להגיע לבאר? להפך, זה סתם תרדה. אז מה לעשות כאן? אומרים חז"ל שויחן שם העם בלב אחד, עם אחד בלב אחד, כולם מאוחדים היו. הייתה כזו רמה של אחדות מההתרגשות, כן? מתי העם מאוחד? מתי עם ישראל מאוחדים? או שיש רגע של עושר גדול לכולם, או שיש טרגדיה נוראה לכולם. הם יראו עכשיו איזה 20 טילים ונפלו ויש התקפה על כל הארץ, פתאום כולם עוזרים לכולם, פתאום רצים, פתאום תהילים, פתאום אין ספרדי, אין אשכנזי, אין דתי, אין חילוני, פתאום נהיים כולם אחים. הפסיקה האש, כל אחד חוזר לסורו. יוצא שהאש זה דבר טוב או דבר רע? מיופי של דבר, מאחד את כולם. אותו דבר, היה זה לא נורא, איזה פיצוץ נורא, 20 הרוגים. כולם דוקאים, כולם, פתאום נהיה אחדות. פתאום נהיה אחדות, פתאום כולם כואב להם, לא משנה, זה תימני, אתיופי, ווז, כולם ביחד פתאום. מה קרה פה? באש ובמים, הבנתם? אז האחדות זה דבר גדול. הגמרא אומרת, היה הולך ממקום למקום, אדם שהולך ממקום למקום, לא יניחנו בסק ויניחנו על החמור וירכב עליו, ספר תורה, זה לא, אתה לא שם את זה עכשיו במכונית על אותו כיסא שאתה יושב, שם את זה לידך, כן? צריך להיות מעליך, כן? אלא מניחו בחיקו, אתה מחזיק אותו, אתה לא מניח אותו, מחזיק אותו בכבוד, כן? כן? בימינו זה מכונית, אז זה בזמן, הסוס, חמור, אז אתה מחזיק את זה, לא שם את זה בסל, בבגאז', כן? וכולי.
ואסרו עוד לשב על המיטה שספר תורה עליה. עכשיו ספה, מישהו שם את הספר תורה פה, נגיד, הניח את זה, אתה לא יכול לשבת. מה זה, אתה יושב על יד הספר תורה? זה לא חלילה איזה סתם נייר, כן? ומה עוד? חז"ל אמרו במסכת כתובות קג, ואת יראי השם יכבד. זה יהושפט מלך יהודה. מה זה יראי השם? מי שיש לו יראת שמיים, מצווה לכבד אותו. כשאתה רואה רב, לא בגלל רק שהוא יודע תורה, יש כמה סיבות לכבד רב, אם הוא אמיתי. כן? מה הפירוש? אם הוא יודע הרבה תורה ומלמד תורה, אז רק על זה כבוד התורה. אתה צריך לכבד אותו לא על העיניים היפות שלו. אתה מכבד אותו על התורה שבו. אז באמת אתה מכבד את התורה שהיא כרגע מונחת לו בתוך הראש. אבל יש עוד סיבות. יראת שמיים גם. אפילו אדם שהוא לא רב גדול, אין לו ידע גדול בתורה. אבל הוא ירא שמיים, הוא יודע הלכות, יודע מוסר, יודע, לא בקיא בכל השס, לא יודע את כל הזוהר, אבל יש לו יראת שמיים. מקפיא תולעים, יראת שמיים, שומר על העיניים, מקווה, טהרה, כל מה שצריך. אז אחד כזה, איך אפשר שלא לכבד? זה עבד השם אמיתי. אז אני מרוב שאוהב אותך, אני מכבד את אלה שהם טובים אליך. כמו אבא שלי, אם יש מישהו שעוזר לו, אוהב אותו, מכבד אותו, עוזר לו לעלות במדרגות, איך אני לא אוהב את אותו אחד? אני אוהב אותו מכוח אבא שלי, לא רק מכוחו. בגלל שאתה עושה למען השם ואני אוהב את השם, אז אתה אוהב של השם, אז אתה גם אוהב שלי, כן? אך זה עובד. מה עוד? יהושפט מלך יהודה, כיוון שהיה רואה תלמיד חכם, היה עומד מכיסאו, מלך, ומחבקו ומנשקו ואומר לו, רבי רבי מורי מורי, גם אם היה אני, בא איזה אברך בן 20, יודע הרבה תורה, והוא מלך, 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 משרתים, זה, בא, מחבק אותו, מנשק אותו, בוא, תן לי ברכה, מורי, רבי. לא היה שם את הגאווה שלו, כן? היה מתבטל לתלמידי חכמים. הוא מדבר אתה מעניין האהבה וענפיה. מה זה האהבה הזאת להשם? יש לה כמה ענפים שיוצאים מהגזע. שלושה ענפים. מה? שמחה, דבקות וקינה. שמחה, שאדם שמח בעבודת השם, דבקות במטרה וקנאה. לא קנאה שמישהו קנה טלפון יפה אז אתה מקנה או מכונית, זה לא, כי זה קנאה שלילית, קנאת סופרים תרבה חוכמה. ועוד שאתה מקנה, זה נקרא באנגלית זלס, קנאי להשם, שאתה רואה אנשים עושים עבירות, זה שורף לך את הלב, זה מראה שיש לך מדרגה. יש כאלה חרדים דתיים, לא מזיז להם, רואים חלל שבת נכנס למכונית, מניע בשבת, הולכים, צוחקים בדרך לבית הכנסת, משהו אצלהם רקוב. לא יכול להיות שאתה אוהב השם ואתה יודע שמחלל שבת מות יומד ואין לו חלק לעולם הבא, ושוברים את השם, את האות עם השם, ומצערים את הקדוש ברוך הוא, וזה לא שורף לך את הלב, גם אם ראית את זה 100,000 פעם. זה דברים שאסור להתרגל אליהם. אם כל פעם תראה ילד נדרס וראית את זה כבר 1,000 פעמים, באלף פעם, בפעם האלף יכאב לך או לא, תזדעזע. אולי קצת פחות מהפעם הראשונה, אבל עדיין תזדעזע. אז למה פה כן וזה לא? כי זה לא חשוב בעיניך, וזה כן, זה כל ההבדל. מה אומר? אומר ככה, הנה עניין האהבה, שיהיה האדם חושק ומתאווה ממש אל קרבתו יתברך. שיש לך תאווה חזקה, לא לעוגות קצפת ולכדורגל, אלא למה? להשם, להיות קרוב אליו, קרוב באמת, ורודף אחר קדושתו, כאשר ירדוף איש אחר הדבר הנחמד ממנו חמדה עזה. כמו שאנשים רצים אחרי עסקאות, מיליונים, ספורט, הקבוצה שלו. שמעתי שעכשיו היה הופעה של המקובלת בארץ, ושמעתי שאנשים מכל העולם, לא מהארץ, באו ושילמו $800 כרטיס לראות את המופע פריצות שלה. שאלו אותם, למה באתם מכל מיני מדינות וזה? מה הם אומרים? איך אנחנו נפסיד את ההופעה הראשונה בסיבוב? יעני, העבודה זרה בהתגלמותה. תראו איזה חמדה יש להם לדבר הזה שמוכנים לבזבז כרטיס טיסה $1,000, לטוס כך וכך שעות במטוס, לשלם עוד $800 לכרטיס, לבוא ליום אחד לארץ, לראות הופעה של שעתיים ולחזור. איזה תאווה טיפשית. אם לנו היה כזאת תאווה להשם, אך, הטיפשות שלהם מחייבת אותנו. הבנתם מה מדובר פה? אז לכן אומר, ירדוף אחרי, כמו שהוא רץ אחרי חמדה, משהו שהוא חומד אותו מאוד. כמי שאוהב את אשת נעוריו,
כמו אהבת נעורים, שאדם האהבה הראשונה שלו, כן? או הבן היחיד שיש לו, אין לו בנים, רק אחד, זהו. אז איזה, כל האהבה שלו מתרכזת באותו אחד. אהבה חזקה אשר אפילו הדיבור בה יהיה לו לנחת ותענוג. אדם מדבר על אהבתו, אהבת נעוריו, רק הוא מתחיל לדבר עליה, יוצאים לו זיקים מהעיניים. יושב, מחייך, כמו איזה מסומם. מה קרה, משה? הוא מדבר על משהו שחשוב בעיניו, יש לו אהבה גדולה, כן? אז זה הרמב״ם אומר, והרמח"ל, והרבה כותבים, כן? שלפחות האהבה של היהודי להשם חייבת לפחות להיות כמו האהבה שלו לאשת נעוריו. לפחות, מינימום. והלוואי עלינו שנרגיש ככה, כן? והנה ודאי שמי שאוהב את בורו אהבה אמיתית, לא יניח עבודתו לשום דבר שבעולם. שום דבר לא יגרום לו להפסיק מלימוד תורה או מהקיום המצוות. שום דבר חומרי, שום עסקה, שום ספורט, שום הופעה, שום טיול, שום חתונה, שום מסיבת יום הולדת, שום כלום. כלום. אלא לעולם הוא לא יחליף את זה בשום דבר מתאהבות העולם הזה. אם לא, שיהיה אנוס ממש. שמו לך אקדח לראש וזה, משטרה, לקחו אותך, בסדר, אין מה לעשות. אבל בבחירה, לעולם לא תחליף את עבודת השם בהבל הזה, כן? ולא יצטרך ריצוי ופיתוי לעבודה, לא תצטרך שיתנו לך פרס. בוא תלמד תורה, ניתן לך $1,000 לשבוע. לא צריך את זה. מתוך האהבה שלו לתורה וללימוד וללמד, בחינם, אני מוכן לשלם לכם, תנו לי לבוא ללמד. זה אהבת תורה אמיתית, כן? ולא צריך שום פיתוי לעבודה. ניתן לך נהג, נקנה לך אוטו, תתלמד שנה והבניין יהיה שלך. לא צריך את כל זה. מה, אתם צריכים לשכנע אותי? אני מתחנן לכם לבוא, מרוב האהבה שלו להשם, כן? אלא אדרבה, ליבו יישאהו ויריצהו אליה. אם לא יהיה עיכוב גדול שימנעהו, אלא אם כן תפסו אותך משטרה צבאית, שמו אותך במעצר 20 יום, מה אתה יכול לעשות? אתה עריק מהמילואים, כן? בגלל שרצית למותו, אז אתה אנוס. עכשיו השם בוחן אותך מבחינת אנוס, כמה צער יש לך, בסדר. אבל אם אתה לא אנוס, כמאמר דוד המלך עליו השלום בתהילים מבית, כאייל תערוג עם עין על אפי כמים, איך האיילות תמיד ליד המים, איפה שיש, מוכנות לשתות, כן? כן נפשי תערוג ערגה, מלשון ערגה, היא משתוקקת, כן? כן נפשי תערוג אליך אלוקים, כמו האיילות שעומדות ליד המים כל הזמן רוצות לשתות, ככה אני צמא אליך, צמאה נפשי לאלוקים לאל חי. מתי יבוא וכו', כן, דוד המלך. מה עוד כתוב? נחשפה, מה זה, למה קוראים לכסף כסף? כי כולם נחשפים אליו, משתוקקים שיהיה להם הרבה מזה, כן? לכן דוד המלך אומר, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. החלום שלי, לצאת מהארמון ולהיות אברך כולל, לשבת בישיבה, בבית השם. זה מה שהחלום שלי באמת. שום דבר אחר לא. ואנחנו בחינם יכולים ללכת, לשבת כל יום, ללמוד, מה יש, קפה, מזגן, אוכל, הכל. עושה טובה. לא, אני עסוק, יש משחק, יש גמר, יש זה, ההוא, זה אחד בעט בכדור, הרשת נקראה, מה, איך אני אפסיד את זה, מה, השתגעת? כן? צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. לא רק הנשמה שלי צמאה אליך, אפילו הגוף שלי לא יכול בלעדיך. תראו איזה מדרגה הוא הגיע, בדרך כלל הגוף הוא מתנגד לנפש, לנשמה. הגוף זה מושך אותך הפוך מהתורה. הוא הגיע למדרגה שהגוף שלו, אם לא היה בישיבה, בתורה היה סובל. כן? סובל. מי שצדיק והולך למקום של פריצות, הנשמה שלו סובלת. אבל הגוף לא סובל, הגוף נהנה. וואו, זה יפיפיות, תראה איזה יופי, שלטים, זה. אבל הנשמה סובלת, אם הוא צדיק. אם הוא רשע, גם הנשמה נהנית. חומדת. הכל כבר הוא כל כולו בתוך החטא. אבל אם הוא צדיק, אז הנשמה שלו סובלת. הגוף לא סובל שם. אוכל, מה, כשר, לא כשר. הגוף נהנה. אבל הנשמה סובלת, אז גם הגוף כבר מפסיק ליהנות. כן? כשמגיעים למדרגה גבוהה, אז שאדם עכשיו עמד לאכול, הודיעו לו שנפטרה אמו. הוא יכול ליהנות מהאוכל. עצם שהנשמה שלו שפלה כרגע, כבר אין לו הנעת החומר. כן? אז רואים מכאן שיש לזה הבעת עליה. כשהנשמה היא גבוהה מאוד, אז זה משפיע על הגוף.
שממעט לו את התאוות. כשהנשמה שפלה, אז הגוף גם שוקע עוד יותר בתאוות. כן? לכן התורה זה התרופה. בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. כי עניין מה שאמר הנביא, ישעיה כ"ח, פסוק ח', לשמך ולזכרך תאוות נפש. התאווה שלי זה רק לשני דברים. לשם שלך, שיהיה קידוש השם, שמך יתפרסם בעולם, ולזכר שלך, שיזכרו את כל המעשים הטובים שלך. זה מה שאני, זה כל חיי. זה החיים שלי. מה יש להיות בחיים? כלום. אישה, ברוך השם. ילדים, ברוך השם. מה, כסף, בסדר. זה לא מעניין כל זה. מה מעניין? אותי מעניין שני דברים, כותב הנביא. לשמך ולזכרך תאוות נפשי. ומה עוד אומר? נפשי הביתיך בלילה, כן? אפרוכי בקרבי אשחרקה. איך שהרוח שלי חוזרת לי לגוף, ישר, מה קורה לי מהבוקר? התאווה שלי אליך מתחילה. איך שפתחתי את העיניים. היום בן אדם קם, מה התאווה הראשונה שלו? קפה, קפה. מה התאווה השנייה שלו? בגל עם לקס. אכפת לו מהשם. עכשיו אומר, טוב, עכשיו העונש מתחיל. תפילת שחרית, שעה עכשיו, זה... טוב, נו, מה נעשה? אין ברירה, מה? אני חזרתי בתשובה, לא? ככה הסדר עדיפויות היום. אבל מי שצדיק, איך שפתח את העיניים, מודה אני, איזה שמחה, וואה, אני עוד 10 דקות בבית הכנסת. איזה יופי, עוד מה נשמע תורה. כמה כאלה יש? כן, כמה כאלה יש? יש את הרב שטיינמן, רוב שהוא מהדרגה חסיד, הוא בן 99, שיעריך ימים בעזרת השם. שהוא בא לאמריקה, הוא בא להתפלל אצלנו בישיבה, באור ישראל, במונסי. אצל הספרדים, למה? אשכנזים בחוץ לארץ לא עושים ברכת כהנים, רק בארץ ישראל. בחוץ לארץ הם עושים רק בשלושת הרגלים, תפילת מוסף. אבל כי הם אומרים שהאדם בגלות לא יכול להיות בשמחה כמו בארץ הקודש, וצריך שהכהן, כדי שהברכה שלו תחול, צריך שיהיה בשמחה, לא בדיכאון. האמת, היום זה כבר הפוך. היום בחוץ לארץ הכהנים יותר שמחים מבארץ, יש להם יותר כסף. פעם הגלות הייתה מרה, היהודים היו נרדפים, סובלים, מבזים אותם, כופים עליהם את הנצרות, גונבים להם, אין להם זכויות, אז היו סובלים, לא היה ארץ הקודש, לא היה לאן ללכת. אז חיו בכל מיני מקומות, אינקוויזיציה, ספרד, פורטוגל, יהודים היו מעונים, שפלים, היו מתים בגיל צעיר, מחלות, צרות, מה לא, מה לא סבלו. בשביל להניח תפילה היו צריכים לרדת למרתפים, ביערות, אז סבלו מאוד. אז עכשיו אחד במצב כזה יכול לעשות ברכת כהנים? איך הוא יכול לברך אחרים? הוא כולו בתוך הצרה של הגלות. אבל היום, בתוך הארץ, הוא גר באיזה דירה, 10 ילדים בחדר אחד, מס הכנסה, צבים, משטרה צבאית, מילואים. עכשיו הוא עושה ברכת כהנים. בא לאמריקה, בית יפה, מכונית, נהג, יעלומים, בכספת. הוא מבסוט. הפוך, צריכים להחליף את הדין היום. אם היה לנו כוח, היינו מחליפים, אבל אנחנו לא יכולים להתערב בתורה. אבל בכל זאת, שהרב שטיינמן בא לכאן, מרוב שהוא עבד השם, היה עליה לדעת שאני אעבור יום בלי ברכת כהנים, בא להתפלל איפה שיש ברכת כהנים. הבנתם? זה אחד שהתפילה בשבילו היא משמעותית. לא עושים כי חייבים. אתם מכירים את אלה בצבא, המפקד אומר, רבותיי, 10 שניות זוז. אין לו ברירה, אם הוא לא ירוץ, החיילים ישברו לו את העצמות. בכללך כולנו נסבול כל הלילה, אז הוא רץ, אין לו ברירה. כן? אז לכן, זה לא חוכמה. אז יגידו, איזה חייל מסור. מה מסור? הוא מפחד שישברו לו את העצמות. אתם זוכרים בצבא שעכשיו היום המפקד אומר, משה, לאלונקה. זה נשמע כאילו פרס. עכשיו אני אשקע וכולכם, יא שומרים לו את העצמות, ימנת לי. רק היה שומע אלונקה. חלחלה היה, לא, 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 אני רץ, פתאום אין לו יבלות, פתאום כלום, למה? אלונקה יש לה מחיר, חביבי, אתה שוכב, עכשיו יש ברור לך את הגב, כן? טוב, בכל אופן, אז אומר ככה, תשמעו טוב, הוא כותב, אומר ככה, והשתעשה במצוותיך, אשר אהבתי. עכשיו, איך יודעים שזה אמת? גם ביאלי כתב דברים יפים. איך יודעים שבאמת זה אמת? אולי סתם היה משורר יפה וכותב דברים יפים, כן? התשובה היא, ביאליק זה לא חלק מהתנך. זה קיבל חותמת של הקדוש ברוך הוא.
הקדוש ברוך הוא לקח את ספר תהילים ברוח הקודש, הכניס אותו לחלק מהתנך שלו. זהו, זה התקבל בעם ישראל. זהו, זה כל העולם. גויים, פינים קוראים תהילים. ערבים קוראים תהילים. כל אחד בשפה שלו. יש בצרפתי, יש בסימה שאתה רוצה. קוראים תהילים. פעם החבר שלי הלך להתאמן במכון כושר, נכנס, רואה איזה סינית, מסתכל, אומר לה, what book you reading? אומרת לו, פסאמס, תהילים. תהילים היא קוראת. שומעים? שאתה חווה לבודה וקוראת תהילים. בסדר. אבל עצם זה שהם מכירים בגדלות של זה, זה לא דבר של מה בכך. איך הם הגיעו לזה? זה 3,000 שנה, זה רב מחר. כן, יותר מהארי פוטר. בינתיים. בטוח. בעולם הרקוב הזה כבר זה לא בטוח שזה לאורך זמן, כן? בכל אופן, אומר ככה, שתעשה במצוותיך אשר אהבתי, השם אומר אמן, זה נכון. בגלל זה זה חלק מהתנך. וגם עדותיך שעשועי. המצוות שלך, הדין שלך, כל מה שאתה עושה זה ההנאה שלי בחיים. שהאהבה הזאת צריך שלא יהיה אהבה תלויה בדבר. לא בגלל שנותנים לי כסף להיות אברך. איך יודעים מי באמת אוהב את התורה? רק מודיע ראש ישיבה רבותיי מחודש הבא אין משכורות, ישר רואים מי עוזב מי לא. מי שבא בשביל המשכורת מיד עוזב. מי שבא של התורה גם לא יהיה לו מה לאכול נשאר. אומר, לישועתך קיוויתי השם. רואים, מיד יודעים מי באמת בא בשביל התורה, מי לא, כן? מה עוד? הגאון מווילנה תפסו אותו לומד תורה בתשעה באב. תלמידיו. התחבא. בטעות, הפתיעו אותו, תפסו אותו על חם, לומד גמרא. אסור ללמוד בתשעה באב. אמרו לו, רבנו, תשעה באב. אמר, אני יודע שידונו אותי בגיהנום על זה, אבל שווה לי כל ייסורי הגיהנום בשביל היום הזה שאני לומד. שומעים? אנחנו רובנו שהולכים ללמוד תורה, יש לנו חשבונות. אני חייב לדעת, אני עם הארץ, אני אעשה עבירות, אני אקבל עונשים, לא משתלם. אני אלך לשידוך, הבחורה תדבר איתי בתורה, אני לא יודע כלום, לא משתלם. אני לא לומד תורה, לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם, אז השם כועס עליי. אז אין ברירה, אני חייב ללמוד. זה המצווה הכי חשובה, כן? אבל, כשאין את כל השיקולים האלה, שהאדם עכשיו כמו הגאון מווילנה, בתשעה באב הוא יודע, הוא לא יקבל שכר על הלימוד. למה? אסור ללמוד, זה עבירה ללמוד בתשעה באב. אומר, זה עבירה לשמה. אני עכשיו עושה, אני לא יכול בלי התורה. לא יכול. אז מה, אני יודע שיאנוש על כל הימים האחרים נותנים לי שכר גדול. תשעה באב אני לומד כנגד הדין, יכול להיות שיתנו לי עונש, יכול להיות שלא, זה כבר השם יודע. אבל דבר אחד, אני אומר, שווה לי להישרף בגיהנום, העיקר לא להפסיד יום אחד של תורה. זה אהבת תורה. לא בשביל שכר. זאת אומרת, תנו לי ללמוד ותשרפו אותי על זה, אין בעיה. כמה כאלה יש בעולם? הבנתם? זה נקרא אהבה שאינה תלויה בדבר. אז הוא אומר ככה, שיאהב את הבורא יתברך על ידי שמטיב אליו. קודם כל, הכרת הטוב, מה אתה כפוי טובה? מיליארדים של דברים אתה מקבל כל שעה בחיים שלך. תכפיל את זה ב-70 שנה ובסוף אתה יורק על השם? מה הולך פה? שמטיב אליו ומעשירו. כל מה שיש לו. גם העני הוא עשיר. יש לו מקום לישון? אז גם זה משהו. העני הוא עשיר ביחס לעני אחר. יש עני של אמריקה, יש עני של הארץ. עני של אמריקה נוסע במכונית של ראש הממשלה. וולבו, ראש הממשלה נוסע בוולבו, וולבו פה עולה $2,000. אז העני שמקבץ נדבות לאוכל לשבת מתומכי שבס, יש לו וולבו. עכשיו, שרואים את העני הזה פה, אומרים, מסכן, תראה, יש לו וולבו. בארץ, אומרים, וואו, זה שר בממשלה. אז רואים שזה הכל יחסי. כל זה עניין של יחסי, זה הכל בראש. אז זה כל העניין. מבחן האהבה הזאת הוא בזמן הדוחק והצרה. הדוחק והצרה. שאין עכשיו. התרגלת לטוב, עכשיו קשה. בואו נראה עכשיו כמה אתה רציני. וכן אמרו חז"ל, ברכות נון דלת, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. מה זה ובכל נפשך? אפילו נוטל את נפשך ואת כל כספך, מעודיך זה הכסף שלך, בכל ממונך. זאת אומרת, אדם יהיה מוכן תמיד לתת את כל כספו ואת כל חייו כדי לא לעבור עבירות ולצייר את השם.
אוי לנו, שאנחנו מוכרים את השם בשביל $5, בשביל דולר, בשביל קווטר, לא בשביל כל חיינו, ולא בשביל זה, בשביל שטויות, בשביל, אני יודע מה, דברים שאתה, איך, תסמרנה שערות אדם, על מה אנשים מכרו את השם. בזמן השואה היו את גיבורים, מה לא עברו כדי לא לפספס יום של תפילין, מה לא עברו, דברים, ממש, הם היו פטורים בכלל ממצוות, והם לא רצו, לא יכלו לעבור יום בלי להניח תפילין. והיום כל המפונקים למיניהם מקבלים תפילין של $1,000, מניחים אותו בארון, 17, 20 שנה, לא נוגעים בו, כבר הוא נהיה, איך אומרים, הוא התייבש כבר, מהלכות שבארון, כן? כל מן דעבדין מן שמי על התו, זה כלל ידוע. כל מה שנראה לך רע, תחשוב טוב, תראה שבסוף זה טוב, כן? כי אפילו הצער והדוחק שנראה כרגע רע, כן? איננו באמת אלא טובה אמיתית. זה לא רע בכלל, זה טוב מאוד. וכמשל הרופא חותך את הבשר או את העבר שנפסד כדי שיבריא שאר הגוף ולא ימות. רופא שחותך עכשיו איבר מהגוף, או קראת למישהו רגל, אחד יש לו סכרת לא עלינו, לא תוריד לו את הרגל, הוא מת עוד מעט. אז הקריטת רגל זה מעשה אכזר או מעשה חסד? מעשה חסד, כן? חשבתי אולי עם הצבעים בשערות הוא לא ירדם. בקיצור, המעשה חסד זה שהוא קראת לו את הרגל, כן? היום שמעתי שהרוצח השפל אסד אמר שכל הרציחות שהם עושים בסוריה זה חסד, שצריכים להודות לו על זה. שומעים? שמעתם? כן? זה מה שקורה בעולם השקר, כן? ואף על פי שהמעשה האכזרי לכאורה, כן? אלא, אינו אלא רחמנות באמת להטיבו באחריתו. עכשיו חותרים לך רגל כדי להטיב לך מחר, שלא תמות, להבריא אותך. ולא יסיר החולה את אהבתו מהרופא בעבור זה המעשה. שואלים את החולה, מי האדם הכי, הכי אהוב עליך בעולם? הרופא שקראת לי את הרגל. ככה אומר. אומרים לו, מה, אתה משוגע? זה שקראת לך את הרגל, אתה אוהב אותו? אלא מה, בזכותו אני חי. עכשיו האדם הפסיד $1,000,000. אם הוא אמיתי, שואלים אותו, מי הכי אהוב עליך בעולם? אומר השם. למה? לקח לי עכשיו $1,000,000 שלקח לי 20 שנה לחסוך. אז למה אתה אוהב אותו כל כך? תכעס עליו. מה, הציל אותי ממיליון צרות אחרות. הפרנסה זה העונש הכי קל. אז אם זה בא לי על כל החטאים שלי, נו, מה יש לי להתלונן, כן? אבל תלוי איך אדם רואה את הדברים, נכון או לא. כשיחשוב האדם כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עמו לטובתו הוא עושה, בין שיהיה בגופו, בין בממונו, בין שהוא רואה, בין שהוא מבין, בין שזה יודע שזה לטובתו, כן? לא תחלש אהבתו מפני כל דוחק או כל צער. הוא לא נשבר כשמת לו מישהו, הוא לא נשבר שהפסיד את כספו, שזרקו אותו מהבית, שפינו אותו מהבית, שום דבר לא ישבור אותו. למה? כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. כל מה שעושה השם זה טובתך. פעם הבאה תחשוב לפני שאתה עושה עבירות, שלא תגיע למצב הזה. עכשיו שכבר עשית, השם עושה לך את מה שיבריא אותך, זהו. אין משהו אחר. אך בעלי הדעה האמיתית אינם צריכים אפילו לטעם הזה. לא צריכים את הסיבה הזאת. בכלל לא. למה? אלא כל תפילתם להגדיל כבוד שמו יתברך, לעשות נחת רוח. מה אכפת לי אני עכשיו? לטובתי, לא לטובתי. זה אני אבין, לא אבין. מה אתה עכשיו עושה לי חשבונות? יש קדוש ברוך הוא? יש. יש תורה? יש. הקדוש ברוך הוא איש, הוא אמת? 100% אמת. ככה כתוב, אני אלא האמת והצדק. והתורה היא אמת ואף אדם לא יכולה לכתוב אותה. מה אכפת לי עכשיו מה עיניי רואות? מה אכפת לי? יש השם? כן. יש תורה? כן. מה כתוב בתורה? אני אלא האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, משלם לכל אחד לפי מעשיו. אז מה אני שואל שאלות? מה אני שואל? מה, אני ראיתי 10 שנים, 20 שנה, אני מנסה להבין? כל אחד קבל בסוף, בסוף, שורה תחתונה אחרי כל הגלגולים, בדיוק מה שמגיע או לא מגיע. זהו. וזה שכרגע עוד לא מבינים, זה לא שייך לעניין. העיקר להגדיל, להגדיל שם שמיים. מה? יש 3 לשונות של חיבה שחיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל. מה הם? 3. דבקות, חשיקה וחפיצה. מה ההבדל בין דבק בהשם?
חושק בהשם וחפץ בהשם. דבק, חפץ, חושק. שלושה לשונות. בא, אומר ככה, עבדו את השם בשמחה, עוד מעט נסיים, עוד כמה דקות. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. כן? צדיקים ישמחו, יעלצו לפני אלוקים ויסיסו בשמחה. מי שלא מבין לשון הקודש, באוניברסיטה העברית למשל, אם תשאל את הפרופסור לעברית, תגיד לי כבוד הפרופסור, מה ההבדל בין ישמחו לבין יעלצו לבין ירננו? כן? כל המילים האלה, מה יגיד לך? מילים נרדפות. מילים נרדפות. אין מילה נרדפת ביהדות, אין מושג כזה, זה טעות. כל מילה יש לה את הייחוד שלה. אפילו שהיא ב-90% דומה למילה השנייה, יש לה איזה משהו שמבדיל אותה מהמילה השנייה, לכן יש לזה בתנך שם אחר. כן? ואף על פי שלא תמיד אנחנו יודעים את ההבדלים, חזל ידעו הכל, אנחנו כבר בדור הזה, לא, אין לנו את כל החוכמה הזאת, כן? עדיין תדע שיש ביניהם הבדלים, ואם הפסוק משתמש בשתיים או שלוש מילות פועל, יש לכל אחד את הייחוד שלו. כן? למשל, מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? נשמע אותו דבר באוניברסיטה. אבל חוכמה זה אינטליגנציה, שמעת סיפור, הבנת. בינה זה היכולת להבין דבר מתוך דבר, הפרטים החסירים בסיפור, הצלחת בחקירה שכלית לגלות אותם, כן, אמרו לך שהיה בוץ, אז הבנת שהיה באותו יום גשם, שרצחו מישהו בבית והמשטרה מצאה בוץ על השטיח, לא אמרו שהיה גשם באותו יום, אתה מבין את זה מהסיפור, כי אמרו, מה, איך הגיע בוץ? היה גשם, זה כבר נקרא בינה, כן, ומה זה דעת? היכולת להשליט את הידע השכלי שלך ואת הבינה שלך על המעשים. כי אם זה רק נשאר במעגל סגור בין השכל ללב, זה לא עובר למעשים, מה הרווחת בזה? הרי חז"ל אמרו, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אם אין לך דעת, אין לך כלום. מה, אבל יש לי חוכמה גדולה מאוד, אני יודע את התורה בעל פה. ויש לי גם בינה, אני חוקר שכלי חריף מעין כמוהו. כל מאות אני יודע בדיוק מה היה כוונת המחבר, אני יורד לדעתו, אני משווה, אני משהו. מה, אז למה אין לי כלום? זה לא עבר למעשים? אז אתה סתם פלגמת קוף. מה, את מי זה מועילה האינטליגנציה שלך שנשארת מחלל שבת? מה האינטליגנציה שלך מועילה שיש לך חברה גויה? מה האינטליגנציה שלך מועילה שאתה מסתובב בלי כיפה וציצית ואוכל שרצים? מה? הרי בסופו של דבר אתה מגיע, במקום להגיע לעולם הנצח, לבאר שחת. אז מה הועיל לך כל הידע שלך? להפך, ידון אותך על כל הידע שלך שהלך לעזאזל. על זה ידון אותך יותר. עדיף לך כבר היה בור ועם הארץ. לפחות שעכשיו היית בור, עוד היית יכול לבוא להגיד, שמע, אני הייתי אבל. סלחו לי, אני לא מבין. אבל עכשיו תבוא ותגיד, אני פרופסור לתנך. לא אשכח את המורים שלי בבית ספר, איך זה ייתכן כזה דבר. הוא יודע חצי מהתנך בעל פה, והוא יותר גרוע, אני לא יודע ממי, אני לא רוצה להגיד לכם שמות. איך זה ייתכן כזה דבר? מה? קראת את הדברים האלה, מה עבר לך בראש? מה עבר לך בראש? איך יכול להיות שעברת משיעור תנ"ך לשיעור טבע, ואומרים לך אחרי 5 דקות שבאת מהקוף, לפני שנייה קראת בראשית ברא אלוקים את השמיים? מה הולך פה? סלט כזה באותו כיתה, נורא. נורא, נורא. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, צדיקים ישמחו ויעלוזו ויגילו, כל המילים האלה יש להם משמעות. אין השכינה שורה על האדם, אלא מתוך שמחה של מצווה. אתה משמח, עצבו דיכאון, הסתלקה ממך השכינה. שמחה, יש לך סיכוי שהשכינה תבוא. מושכני אחריך נרוצה. יש פסוק בשיר השירים, א', פסוק ד', הביאני המלך חדריו, אנחנו קוראים את זה כל ערב שבת ולא שמים לב מה אומרים. מה? הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. תאר לך שעכשיו מלך יש לו ארמון, מיליארד דולר ארמון. אומר לך, בוא, כנס אליי לחדר שינה שלי. אתה יושב על המיטה של המלך. כמה מכניס המלך לחדר שינה שלו? מה, המלך רוצה שכולם יראו את המקומות האינטימיים שלו עם אשתו וזה? הכניס אותך בפנים, איך אומרים? אתם בדיז, אתם חברים. לא מכניסים אחד לחדר שינה, אדם לא מכניס את אחיו לחדר שינה שלו אפילו, אם יש לו קצת שכל, כן? זה מקום אינטימי, לא מכניסים לשם. אבל המלך הכניס אותך, זה המשל פה, שהם הכניס אותך, אתה יהודי, הכניס אותך לסודות התורה, לסודות הבריאה, נגילה ונשמחה בך, איך לא נהיה שמחים.
כי כל מה שזוכה האדם להיכנס יותר לפנים, בחדרי ידיעת גדולתו יתברך, יותר תגדל בו השמחה ויהיה ליבו סס בקרבו. סס. סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. סס זה שמחה, ססון ושמחה. אני שמח על אמרתך, מה שיצא לך מהפה בהר סיני, כמוצא שלל רב, כאילו מצאתי אוצר של יהלומים. כן. ואומר, ישמח ישראל בעושיו, זה שעשה אותם, כן? בני ציון יגילו במלכם. ודוד, שכבר הגיע אל המעלה הזאת, דוד המלך, כן? שיעור גדול, מה הוא אמר? יערב עליו שיחי, יערב עליי שיחי. ערב. מה זה ערב? מתוק. מתוק בפי. יערב עליי, כן? יערב עליו שיחי. השיח שאני מדבר בתורה מתוק להשם. השם נהנה לשמוע אותי לומד בתורה שלו. אנוכי אשמח בהשם, בגלל זה אני שמח שאני עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ואומר, ואבוא אל מזבח אלוקים ואל שמחת גילי, ועודך בכינור אלוקים אלוקיי, ואמר תרננה שפתיי כי אזמרה לך ונפשי אשר פדית. יש אדם שר שירי אהבה לחברה שלו וכולו רועד מאושר ושמחה ודמעות של גיל, ויש אדם ששר להשם וגם כן דמעות של גיל. שאתה שר לחברה שלך, לא רוצה להגיד לך מה יהיה הסוף שלך אם היא לא אשתך, כן? ושאתה שר להשם סופך יהיה טוב מאוד. אז אותו דבר, זה וזה, שניהם ערבים, זה מרוויחים, זה מפסידים, כן? לכן אהבה ותאווה נשמע אותו דבר, אבל אהבה מתחיל באלף ותאווה בתף. להגיד לך שההבדל ביניהם ענק, זה ההתחלה של ה... זה יעזור. אבל זה מרגיש אותו דבר בדיוק. תאווה, אדם אוהב, אוהב אישה ויש אדם תאב לה. זה נראה אותו דבר. שניהם הוא משתוקק אליה. פה זה אהבה רוחנית ופה זה אהבה גשמית. סתם, גוף לגוף. תאווה, תאוות החומר. אבל מרגיש כמעט אותו דבר. ובזה נסיים. אמר... תרננה שפתיי כי אזמרה לך ונפשי אשר פדית. בזכות זה שאני אמשר לך ואני משבח אותך ואני שר מזמורי תהילים לך, זה פודה את הנפש שלי מהמאסר שהיא נמצאת בו. כל הדיכאון מכל הצרות של החיים, אדם משתחרר שהוא שר להשם. אז ידוע ששירה זה דבר רוחני, אנשים מגיעים למדרגות גבוהות מאוד במוסיקה, תדעו, זה לא סתם. שאול המלך שהיה בדיכאון הביא את דוד שינגן לו. הוא היה מוציא אותו מהדיכאון שלו, ושאול היה תלמיד חכם ענק, לא כמו הרבנים של היום בדורנו, פי אלף יותר. ואף על פי כן, הוא היה צריך עוד קצת מוסיקה כדי לרנן לו, לרומם לו את הרוח. רואים שהגאון מווילנה כותב שבשמיים יש שערי זמרה, זה כמעט מגיע עד שערי תורה ברמה של המוסיקה. אבל שהמוסיקה באה ממקור קדוש, כן? טוב, אני חושב שזה מספיק לנו להיום. עדיין לא סיימנו את פרק י"ט, זה פרק הכי ארוך כאן. אנחנו בעזרת השם נסיים אותו ביום שני הבא, ואנחנו מתקדמים עוד כמה שיעורים, ובעזרת השם נסיים את זה. עכשיו יש זמן...